ידעתי שאני עוזב את המעוזים לנפשם, ולא ברור אם ומתי נחזור אליהם. הרגשתי רע מאוד עם זה. הייתי המפקד שלהם, ותיארתי לעצמי את ההלם שחשו לוחמי מפצח ג' ברגע שהם ראו שהטנקים מתרחקים מזרחה. בשעה 09:59 נתתי את הפקודה הקשה ביותר עבור במלחמה. כאן הם דרכך למשנה מיד, שינתק את הקבלים, יכניס את האזרחים בתוך הטילים, וינוע מזרח עבור. זה נורא, כי אתה יודע שמה, זה סומך עליך. ואתה יודע שלא תחזור לשם יותר. אם יש רגע קשה, זה הרגע. אבל זאת החלטה נכונה הייתה. כי אחרת היינו כולם נגמרים על קיר השמות ולטרון. זאת לא הפעם הראשונה שאלוף במילואים עמנואל סקל כותב על מלחמת יום הכיפורים, אבל בביוגרפיה חדשה שמסכמת 8 שנות שירות בסיני, הוא מתאר מבעד למשקפת המגד את השעות שהיו מהקשות בהיסטוריה של מדינת ישראל. ראית כמה המרחק בין למות ולחיות הוא קצר. אנדרה, זיכרונו לברכה. זה שסחפת על הגב. זה שסחפתי על הגב, ש... אגב, הוא חטף את הכדורים בדרך, בסחיבה הוא חטף את הכדורים, הציל אותי. סגל הראשון שנהרג בפלוגה. לא נכון. הראשונים זה הרביעייה, הטנק של אורי בורשטיין. זה אני הייתי שם ליד, הטנק ליד. נכון, אני זוכר. יש לנו את טבק, זיכרונו לברכה. מבית מאיר. מבית מאיר. אותי. קמחי. אקסל רודה. קמחי נפצע, נכון? קמחי נפצע בפרצוף. זה אתה פינית אותו. אני פיניתי אותו, ועד היום אני שומע את הצרחות שלו, כי שמתי אותו בצריח. ללוחמים האלה של גדוד 52 בחיל השריון, יש על המדים איתורים, ובנפש צלקות. אני הרגשתי את זה... 36 שנה אחרי המלחמה הרגשתי את זה. אבל אתה מתבייש בזה, כי אתה, זה אחד הדברים של פוסט-טראומטיה, אתה מתבייש בזה. ואז נפגשתי עם אבי, ודיברנו 2 דקות, והוא אמר לי, אתה פוסט-טראומטי, למה אתה לא מטפל בזה? ואני הסתכלתי עליו ואמרתי לו, מאיפה אתה יודע? הוא אמר לי, אני מריח את זה. אני הושפזתי 4 פעמים בבית משוגעים, תקרא לזה, מחלקות פסיכיאטריות בצורה יותר עדינה. אני לוקח כדורים, אני נמצא בטיפול פסיכיאטרי ופסיכולוגי שוטף. התקפי חרדה, תקופות של דיכאון, נופל וקם, נופל וקם, העיקר שאני נלחם. כשאני הלכתי לאלק טיפול, או הלכתי לרופא פעם ראשונה ואחרונה, הוא לא ידע מה לעשות איתי. מתי זה היה? עוד במהלך השירות הסדיר. הרגשתי שאני... מאחר ואני התרוצצתי מבית חולים אחד לשני, מהורים שכולים אחד לשני, מהרשימה הזו שראינו שנפגעו, חלקם הגדול או היו לידי או אצלי בטנק, או לפני או אחרי. פלוגה בית חטפה הכי קשה במלחמה. ואני הייתי מעורב בחלק גדול מהם. את המלחמה הזאת, הקשה, ניצחו החיילים הפשוטים, אנשי הצוות שהחליפו טנקים בוערים ונכנסו עוד פעם לטנקים, וחיילי אחרים, הרובה ביד, שלחו בול האויב, והפיקוד הזוטר, המתקים, הממים, הממפים, האנשים האלה, ולא הגנרלים, ולא המדינאים, ולא החיצים הכחולים הגדולים. לא הייתה לנו הפתעה שיורים, ואנחנו לא יודעים שהולכת להיות מלחמה. דדו לא מצא לו בלוז, ככה הוא אמר, בלוז, זמן לבקר בסיני ולראות. אם היה לוקח מסוק וטס אליי לדרומית ורואה, אני משוכנע שמשהו היה נופל לו. אבל הוא לא ביקר בסיני, לא מצא זמן בלוז. העולם כמרקחה,
לא הוא ולא סגנו טליק ולא ראש אמן, אף אחד לא ביקר בסיני. אף אחד לא ביקר בסיני, בואו תראו. בעצם אתה מתאר את זה בתור דברים שאתם רואים בצד השני, נכון. ואתה אומר, כזה דבר עוד לא ראינו כל נכון. דבר. נכון. שאלנו מה זה, אמרו תרגיל. הדור שלנו היה דור נאיבי, הם המפקדים שלי אומרים תרגיל, מי אנחנו? שאיזה מידע יש לי להגיד, זה לא תרגיל. ודיברתי עוד בלילה עוד עם אשתי, אמרתי לה שיהיה מלא ובוא ושם, מה שלום הילדים? והיות ואני צם, אז אני יודע שהצום עובר יותר מהר כשאתה ישן. הלכתי לקרון וישנתי כמו תינוק. ויוצאים סיורי בוקר כרגיל, וסיורי תשטוש, וסיורי בתשה, כל כרגיל. במתכל כבר תולים מפות. ולי לא אומרים. זה לא יאומן. ואני ישן בקרון. רק 4 שעות לפני פרוץ המלחמה הוא יקבל קריאה בהולה להגיע לבסיס הפיקוד של החטיבה. האש תיפתח, עוד בטרם יספיק להגיע בחזרה אל החיילים שלו. ב-10 דופק לי אחד הסמבצים בקרון ואומר לי, המגד, מה? ב-12 בטסה, טוב, תכינו את הג'יפ, תשימו מנת קרב, תגידו לסומך שישים מנת קרב בג'יפ. אלוהים ככה. אני מתארגן, נוסע לטסה. לסיני אין תוכנית הגנה, לא יאומן, אבל אין. יש תוכנית שובה חיוניים שהיא פריסת הסדק הסדיר, ואני שואל את אמנון, האם 401 בתנועה? הוא אומר לי, שלילי, חוששים מאסקלציה. ב-10:50 קוראים לאמנון לטלפון. והוא אומר לבצע שובה חיונים עכשיו. הזיכרון הראשון זה בנות הלשכה. עומדות מפוחדות. לבנות כמו סיד. אמנואל, תהיה מלחמה. ואני מחייך כמו אהבל, ואני אומר, זה הזיכרון הראשון שלי. כאן שידורי ישראל מירושלים. היום פתחו צבאות מצרים בסוריה. בהתקפה נגד ישראל. הם הלכו בדרך והיבבן צפצף, והבנו שמשהו חריג, מטוסים. שמחנו, מאוד שמחנו בתור ילד. כן. ב-19, וואלה, מחר יהיה כתוב בעיתון. יהיה אקשן. ונוכל לספר, וואלה, אני הייתי שם ולא קרה כלום. לא הבנו עוד מה מחכה לנו בהמשך. מתי הסימון הזה נפל? לי הוא נפל 20 דקות אחר כך, בטנק הראשון שהתפוצץ לידי. אנחנו נוסעים לאורך כביש התעלה. זה נוסעים, סבבה, זה יום קרב, כולם מרוצים. ואז מודיע המעוז שישב על שפת התעלה, עולים עליי מדרום. אני מרים משקפת, נהיה לי חושך בעיניים. טורים של נגמשים וטנקים בטווח של קילומטר מצפון לנו, קילומטר ומשהו, נוסעים לתוך מדינת ישראל, ואין עוצר. ואני מגיע לכביש התעלה, ופתאום אני רואה טנק שלי בוער. חמת זעם, מה פתאום טנק שלי בוער? ואני רואה 4 אנשי צוות שוכבים ירויים לפני הצפרדע, זה החרטום של המגח. ואז הטנק עושה את הסלטו מורטלה, צריח אף באוויר ונופל הפוך. בדרך כלל עם התותח הצידה. זה מחזה, טנק שלי בוער? ואז אני מרגיש את הנקל של המצרים על הצריח שלי, כמו כדורים, אתה יודע, כמו טיפות של גשם על גג של פח, ירו עליי. פה קיבלתי כל כך הרבה דרשות של אש, עמת מודות להם, ואתה כל הזמן מנסה להפעיל את האש, וזה לא שווה שום דבר. רגע, אני מוכרח לקטוע, הרבה דרשות של אש זה מינוח מנומס. אנשים נואשים, זה לא מדברים איתך בצורה מנומסת, זה צרוכים, אני נואש, אני צריך ארטילריה. הלכתי לצערי הרב ליד התאגד. לראות את הגופות. לראות לצערי את הרב. השורות. את השורה של הנפגעים. שזה היה די מזעזע. זה הרוגים. שורות מכוסות בסמיכות צבאיות. נכון, פשוט. שאתה יודע שמתחת לכל סמיכה, יש זה אחד מהחברים שלך. הצלחתי להרים כמה והסתכלתי לצערי. זה לא היה לי אומץ להרים. אני כן הרמתי. הרגשתי פשוט ככה צורך לראות את החבר'ה.
עדנה, אשתו של עמנואל, שעבדה בזמן המלחמה בבית החולים קפלן וסעדה את הפצועים מחטיבה 14 שבה שירת, לא דיברה איתו במשך 17 ימים תמימים, מאז אותה שיחת טלפון לפני כניסת הצום. אמרתי, עכשיו אתה אומר שאתה בסדר, ואחרי דקה אתה מת. אז העדפתי מחמת עין הרע לחכות לרגעים יותר שלווים. כשהייתה הפסקת האש הראשונה, אמרתי, זה הזמן. היא שואלת אותי, עם איזה בית חולים אתה מדבר? התחלתי עם השאלות. מה שלום גיורא אפשטיין? זה החבר שלי הטייס, אלוף העולם בהפלת מטוסי סילון. היא אומרת לי, הוא בסדר גמור, מה שהיה אמת. מה שלום גורי פלטר, טייס פנטום שנפל בשבי בפורט סעיד, הוא גר בשכונה. אמר לי, הוא בסדר, הוא שבוי, ראו אותו בטלוויזיה, שזה היה ערבות לזה שתישאר שלם. ואחר כך התחילה לבלף. שאלתי על חבר'ה, שאלתי על ישראל אייבר, הסמגת שלי קודם, אמר לי, לא, הוא בסדר, הוא כבר היה מת. ועוד כמה חבר'ה שהיא לא רוצה להגיד שקרה, היא בלפה לי בלי למצמץ על חבר'ה שכבר אינם. במקור הוא בכלל מגולני, השתחרר בתום שירות סדיר, החל לעבוד במכון הגיאולוגי, אבל הניסיונות לפתוח בחיים אזרחיים הסתיימו 3 פעמים בחזרה לשירות בצהל. אחרי 6 ימים הארץ שינתה פניה. ארץ אחרת. ירושלים שהייתה איזה חור נידח בקצה הכביש, הפכה לעיר המון גויים. פתאום אימפריה, רמת הגולן, הגדה, סיני, מלחמת ההתשה. ולא יכולתי לשבת במשרד שלי ולעסוק בשגרה, פשוט לא יכולתי. ואז הייתה תופעה שנקראו נמרים, חבר'ה מילואימניקים שהחליטו שהם הולכים לעזור לסדיר. ובגלל עוצמת ההתרשמות שלי מהישגי השריון, חשופים בצריח של שבתאי טבת, אמרתי, אני עושה הסבה לשריון. הלכתי לטליק בבית השריון, והוא הסתכל עליו בעיניים החודרות שלו, ואמר, בסדר, נשאר בינינו קשר עד מותו. טליק ודן שומרון הביאו לי את בשורת האיוב כאן, כאן, שיואב נפל, פה, ממש במקום הזה. זה האופניים כאן, זה שרגה. הם יושבים על הכיסא המתנדנד, זה צולם ביום רביעי, ויואב נהרג ביום שישי לפנות בוקר, בתמונה האחרונה שלו. היא מונחת לי מול העיניים. הכתיבה בספר היא לעיתים גם אישית, גם משתפת פה ושם מחיי המשפחה. אבל נושא אחד נותר בחוץ, ועליו הוא אינו מרבה לדבר. מסתבר שגם אובדן של חברים, פקודים, אחים לנשק, לא מכין אותך לרגע הבלתי אפשרי של הדפיקה בדלת. יואב בנו נפל ב-5 בספטמבר 1986, בקרב עם מחבלים ברצועת הביטחון בדרום לבנון. שום דבר לא מכין. זה מכה מסוג אחר. יש לי סדרה של כמעטים בקריירה שלי. כמעטים. איך אני חי בכלל, אני לא יודע מבחינה הזאת. אבל שילמתי על זה מחיר, כמו שאתה יודע, על הכמעטים. סגרו איתי חשבון על הכמעטים. סיני שבלב בחר עמנואל סקל לקרוא לביוגרפיה שלו, ולמרות התיאורים הקשים של קרבות ומוות, אפשר למצוא בה גם הרבה אהבה וגעגוע לחבל הארץ הזה. המרחבים, הדיונות, הרי הגרנית, כמו שכותבת רחל שפירה, שיר על ארץ סיני. ואני התאהבתי בסיני, וכל סיני היה ביתי. השיר על ארץ סיני, שיר המסע הגדול במדבר, איינה אני הנושא השם, העובר בדרכי האפר.